אז יאללה, בואו נתחיל. היום אנחנו הולכים לדבר על פולימר. יש כאן אנשים שיצא להם לשחק עם Web Components, להשתמש, יש מעט, יופי, נדבר על זה, אל תדאגו. אנשים שהשתמשו בפולימר, בערך 6. אנשים עם אפליקציות בפרודקשן עם פולימר, עדיין לא, נקווה שזה ישתנה אחרי ההרצאה. אוקיי, אז אני אורי שקד, תוך כדי שהכנתי גיליתי שאני יכול לעשות כאן צלליות על הלוח, אז אם מישהו יודע איך עושים צלליות ויכול לספר לי איך אני עושה איזה צורה צריך לעשות בשביל לעשות את הסמל של פולימר, תיגשו אליי אחרי זה בהפסקה, אני רוצה לדעת את זה. וכמה מילים על עצמי. אז אני בעצם גוגל דיבלופר אקספרט של, אתם יכולים לראות כאן על החולצה, AngularJS. עם זאת, אני מרגיש שכתפקידי כמייצג של AngularJS אני צריך להכיר ולדעת גם את הטכנולוגיות האחרות שיש, וכל הזמן אני משווה ביניהן. בגלל זה גם העיסוק שלי בפולימר. מדריך סלסה. אז מי שמסביר לי איך עושים כאן לא יודע, את הסמל של פולימר, מקבל אחרי זה שיעור סלסה קטן ממני במתנה, ככה על חשבון הבית. חוץ מזה אני עובד בבלקברי, בונה פרויקטים של אופן סורס, שאתם יכולים למצוא בגיטהאב שלי. אבל בואו נספר לכם על תסכול קטן, שכולנו, כמה אנשים כאן הם מפתחי ווב? יפה, בעצם בדקתי מי ער בקהל. אז תסכול קטן שאני חושב שכולנו בתור מפתחי ווב חווים. יש לנו המון בחירה. כן, יש לנו המון בחירה, המון פריימורקים. כאן הם בעצם סוג של ממוינים לפי הפופולריות, מה שיותר גדול הוא כרגע יותר פופולרי יחסית, אבל זה כמובן כל הזמן משתנה. וכל פריימורק יש לו את השיטה שלו לעשות דברים, שזה בסדר, זה טוב שיש הרבה דעות, אבל יש עוד בעיה אחת קטנה, שהם לא תואמים אחד לשני, שאין איזה סטנדרט אחד שמאחד את כולם. ואיפה אנחנו יכולים לראות את זה? אנחנו יכולים לראות את זה, למשל, שאנחנו מגגלים דייט פיקר. תראו כמה אימפלמנטציות שונות של דייט פיקרים יש לנו. בעצם כל פריימורק היה צריך שמישהו יכתוב לו אימפלמנטציה משלו של דייט פיקר. יש לנו של jQuery, Angular, React, Moodle, Ember, Prototype, YUI, XGS, GWT, Meteor ו-Knockout. וחוץ מזה גם, עכשיו זה נוסף לסטנדרט של HTML, ויש לנו את ה-input type שווה date. אז למה אנחנו צריכים את כל הבלגן הזה? למה ה-date picker שלנו, אנחנו צריכים לבחור אותו לפי איזה framework התחלנו לעשות איתו את הפרויקט, ולא לפי הפונקציונליות שלו? אני לא יודע אם זה קרה לכם, לי הרבה פעמים קרה שראיתי איזה jQuery date picker מגניב, ורציתי להשתמש בו, אבל בפריימורק שהשתמשתי בו, נניח AngularJS או React, לא הייתה לו מעטפת. אז אני צריך להתחיל, אולי אני אכתוב לו מעטפת, אולי אני אשתמש באחר כי זה לא שווה את זה. אין סיבה שזה יהיה ככה. בנוסף, נניח שכבר מצאתי את הדייט פיקר המושלם שלי, הכנסתי אותו לעמוד שלי, השתמשתי בו, ואז אני בא להסתכל על האפליקציה, ב-Developer Tool של Chrome, זה הדבר שאני אראה. למישהו אגב יש מושג, ה-source code הזה מאיפה הוא לקוח? פייסבוק, נכון. כל הכבוד למי שאמר את זה, זה לקוח מפייסבוק. פייסבוק משתמשים בריאקט, וכמו שאתם רואים, כל הקוד שלהם נראה דיב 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 דיב, דיב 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 דיב, ובעצם אין סיבה שזה יהיה ככה. אנחנו רוצים שכשאנחנו מסתכלים על האלמנטים שלנו, על המסמך שלנו, יהיה ברור לנו מה כל הדיבים האלה אומרים. שזה נניח איזשהו pain, שבתוכו יש איזשהו input ואיזשהו date picker או whatever. הצורה הזאת של הדיבים והמון אלמנטים שלא אומרים שום דבר למתכנתים, סתם מקשה עלינו את החיים, וגם גורמת לזה שדברים כמו סטייל שיטס ייראו מאוד מסובכים, ויהיה לנו מאוד קשה להבין איזה סטייל מופעל על איזה אלמנט.
אני חושב שבתור קהילת הווב אנחנו יכולים לעשות יותר טוב. מסכים איתי גם עמיתי המלומד, שחושב שאנחנו יכולים לעשות יותר טוב. למזלנו, אנחנו לא היחידים שחושבים ככה, ויש כמה פרויקטים שמנסים לפתור את זה. אחד מהם, שנציג אותו היום, Web Components, ובעקבותיו גם נציג את פולימר ואיך השניים קשורים. אז מה זה בעצם Web Components? Web Components הוא בעצם אוסף של 4 סטנדרטים. אחד נקרא Custom Elements, Shadow DOM, Custom Templates ו-HTML Imports. תכף נעבור עליהם ונבין מה כל אחד מהם אומר. אז נתחיל עם הבחור הראשון שלנו, עם Mar Custom Elements. Custom Elements בעצם מאפשר לנו להוסיף ללקסיקון של HTML אלמנטים חדשים. אם עד היום היה לנו את Select, את Input, את Div, את P, פתאום אנחנו יכולים לרשום אלמנט בשם Date Picker. זה לא שעד עכשיו לא היה אפשר לעשות את זה עם כל מיני טריקים. Angular עשה את זה, React עשה את זה, jQuery plugins מסוימים עשו את זה, אבל לא הייתה דרך אחידה לעשות את זה. דרך שנתמכת על ידי הבראוזר, כל ה-Development Tools. ועכשיו יש לנו בעצם את API חדש, שהוא במיוחד בשביל זה, document.register element, ואנחנו יכולים להתחיל להגדיר אלמנטים משלנו ולהגדיר להם התנהגות. תכף נראה דוגמה לאיך ה-API הזה נראה. הדבר, לדעתי, הבשורה הכי גדולה היא ה-Shadow DOM. Shadow DOM בעצם פותר לנו 2 בעיות. הוא פותר לנו קודם כל את הבעיה של הדיב ספגטי שראינו בסליידים הקודמים. בעצם במקום שכל אלמנט שאנחנו מכניסים לעמוד יתחיל לזבל לנו באלמנטים נוספים ולהוסיף לנו עוד המון התנהגות על ידי זה שהוא משנה לנו את הדוקיומנט, את הדום, כל אלמנט מקבל איזשהו אזור בצד שבתוכו יכול להוסיף אלמנטים, ואנחנו כמפתחים שמפתחים את האפליקציה לא רואים את האלמנטים שלו, יש הפרדה. Separation of concerns, אם יש לנו date picker שצריך להוסיף באמצע איזה טייבל, הטייבל שייך לו, אנחנו לא רואים אותו. כשאנחנו עוברים על אדום אנחנו רואים רק date picker. הדבר השני ש-Shadow DOM פותר לנו, זה את הנושא של CSS. כמה פעמים קרה לכם שרציתם למחוק איזה סטייל מהקובץ CSS הגדול שלכם בפרויקט, אבל לא הייתם בטוחים. אולי יש מישהו שמשתמש ב-a.active. יכול להיות שהסטייל, הרול הזה, מישהו אי שם משתמש בו, ויותר גרוע, אולי רציתם לשנות איזה סטייל, ואז שיניתם אותו, ופתאום ראיתם שכל מיני דברים באפליקציה מפסיקים לעבוד. כי עוד מישהו ישתמש באותו השם של הקלאס שאתם השתמשתם בו באיזושהי קומפוננט third party למשל. אז מה ש-Shadow DOM נותן לנו זה הפרדה של CSS. עכשיו לכל קומפוננטה יכול להיות CSS שלה, שהוא לא מושפע מה-CSS של העמוד ולא משפיע עליו. יש בעצם הפרדת רשויות מוחלטת, ואם אתם זוכרים שכשלמדנו לפתח אמרו לנו אל תשתמשו ב-ID ב-CSSים שלכם, בסולמית וה-ID של האלמנט, כי זה בעצם לא מאפשר לעשות קוד reuse, עכשיו אפשר להשתמש, כי עכשיו גם ה-IDs של האלמנטים מוגבלים רק לאותו אזור ב-Shadow DOM. שאלה? מבחינה ארכיטקטונית זה מאפשר לנו הפרדה של האפליקציה לבלוקים קטנים יותר, שכל בלוק אנחנו יכולים לקחת אותו ולשים אותו גם באפליקציות אחרות או במקומות אחרים באפליקציה, ואין עם זה בעיה בגלל שה-Shadow DOM גורם לזה ש-ID כבר לא צריך להיות ייחודי בכל האפליקציה, מספיק שהוא יהיה בתוך הקומפוננטה שלנו. בגלל שאנחנו כותבים את הקומפוננטה שלנו, אם היא לא אמורה להיות מאוד מסובכת וגדולה, שזה בדרך כלל המקרה, אין בעיה לחזור להשתמש ב-ID, ואנחנו נראה שבאמת בדוגמאות קוד זה מה שעושים הרבה פעמים. אז Shadow DOM לדעתי היא הבשורה הכי גדולה, שוב הוא מאפשר לנו לקחת את המימוש של הקומפוננטה שלנו ולהסתיר אותו מהעמוד שבו היא נמצאת,
וגם את ה-CSS לעשות לו הפרדה, ככה שלקומפוננטה יהיה CSS משלה, שלא משפיע על העמוד, וה-CSS של העמוד לא משפיע על הקומפוננטה. הדבר השלישי זה Template Element, זה בעצם דרך סטנדרטית להגדיר טמפלייטים. במקום לטעון את הטמפלייטים, חלק מהפריימוורקים טענו אותם דרך JavaScript, חלק מהפריימוורקים, Angular למשל ידע לטעון אותם ב-HTTP request, חלק מהם טענו אותם מתוך תגיות סקריפט, היו כל מיני מתודות. בעצם עכשיו, כל פעם שיש לנו איזשהו קטע קוד שאנחנו נניח רוצים להשתמש בו בשביל לעשות חזרה על הרבה אייטמים ולשכפל אותו על כל אייטם, או אולי להכניס אותו ולהוציא אותו מהדום, עכשיו אנחנו יכולים להשתמש בפיצ'ר הזה של טמפלייטים. הדפדפן מבטיח לנו שכל פעם שאנחנו רושמים משהו בתוך טאג של טמפלייט, התוכן של הטאג נקרא מפורסר אבל הוא לא מרונדר, ככה שאם יש לנו סקריפטים או סטיילים בתוך הטמפלייט, הם לא יעשו כלום, או אם יש לנו תמונות, הם לא יטענו עד שאשכרה אנחנו מכניסים את התוכן של הטמפלייט למסמך שלנו. אז זה בעצם נותן לנו להגדיר ממש קטעי HTML שהם מוכנים לשימוש, אבל הם לא מורצים עד שאנחנו לא מבקשים להריץ אותם. וזה נותן דרך סטנדרטית לעשות את זה, מה שעד היום לא היה. החלק האחרון זה HTML imports, הוא מגיע עם כוכבית, הוא בעצם מאפשר לקבצי HTML לעשות אימפורט לקבצי HTML אחרים. עד היום CSSים יכלו לעשות אימפורט ל-CSSים אחרים, JavaScriptים יכלו להוסיף תגיות סקריפט וסוג של לטעון JavaScriptים אחרים. עכשיו ב-ECMAScript 2015 גם יש סינטקס לטעינה של מודולים נוספים ב-JavaScript. ול-HTML לא הייתה את היכולת הזאת. מסמך HTML היה אמור להיות סוג של self-contained. HTML imports בעצם מאפשר לנו לטעון חתיכות קטנות של HTML שכוללות איתם behavior, כלומר script, ואת ה-CSS שלהן. ולמה אמרתי שזה מגיע עם כוכבית? כנראה שהספק הזה ישתנה, מוזילה הודיעו שהם כרגע לא מתכננים לממש אותו, את HTML imports כמו שהוא כתוב, בגלל שיצאה הגרסה החדשה של JavaScript, ECMAScript 2016, וכבר בה יש טעינה של מודולים ב-JavaScript, הם רוצים לעשות על זה עוד איטרציה ולנסות להתאים את הסטנדרט למציאות של היום. פריימוורקים כבר משתמשים בדברים האלה, למשל AngularJS משתמש ב-Shadow DOM וב-Template Element. אתם יכולים להשתמש בדברים האלה בעצמכם, אבל הם לא נתמכים עדיין על ידי כל הבראוזרים. ספציפית יש כאן את Can-I-Use, אני אסכם לכם, Chrome תומך בהכל, Firefox תומך ב-Template Element וגם ספארי, Explorer לא תומך בכלום, לפיירפוקס, כמובן, לפיירפוקס יש תמיכה ב-HTML imports, custom elements ו-Shadow DOM מאחורי פלגים, זה אומר שבפועל היוזרים לא נחשפים לזה, אבל זה מראה שיש להם כבר מימוש מוכן לפעולה והם מתכננים להכניס בקרוב את Shadow DOM ואת custom elements. אז בינתיים כרום תומך בהכל, השאר עוד לא תומכים בהכל, לכן כל framework שמשתמש בדברים האלה, כמו למשל Angular או Polymer, מספקים פוליפילים, שזה בעצם מימושים שחלק של, בדרך כלל לא כל הסטנדרט, אלא חלק מהסטנדרט שמספיקים למה שהפריימוורק צריך. Angular אגב רק בגרסה 2 תומך ב-Shadow DOM ובטמפלייטס, הגרסה שעוד בפיתוח. עוד אין משהו בפרודקשן מבחינת Angular. אז בעצם אנחנו עוברים לחלק השני, שלשם כך התכנסנו, לדבר על פולימר. אז מה זה פולימר? הרבה אנשים חושבים שפולימר זה איזשהו פוליפיל ל-Web Components, זה היה ככה ממש מעבר ראשונים, היום זה לא. פולימר הוא בעצם ספרייה מעל Web Components, שמאפשרת לכם לכתוב בקלות Web Components חדשים, לכתוב בקלות אלמנטים חדשים.
היא בעצם נותנת סינטקטיק שוגר, שזה דרך יותר נוחה לכתוב את האלמנטים, תכף נראה את זה. היא opinionated לגבי איך האלמנטים צריכים להיראות, איך הם צריכים לעבוד, לגבי איך להשתמש ב-API, שגם את זה תכף נראה. היא דקלרטיבית, כלומר במקום לכתוב המון JavaScript, אנחנו כותבים כמה תגיות HTML שמגדירות את התכונות של האלמנטים שלנו, ופולימר כבר יודעת לקחת את זה ומאחורי הקלעים לעשות את כל הקריאות של ה-JavaScript שצריך. ואני חושב שהשוס כאן, שעוד מעט נראה אותו גם, זה שהיא מגיעה עם המון אלמנטים out of the box, שאתם פשוט יכולים להשתמש בהם ולהרכיב אפליקציה ממש כמו לקחת חתיכות של לגו ולבנות משהו, במקום להתחיל לחבר המון libraries שכל אחד צריך ללמוד את ה-API שלו ולא תמיד הם מדברים אחד עם השני. הרעיון הוא שאם אנחנו צריכים לעשות משהו, אנחנו פשוט יכולים לעשות לו אימפורט ולהתחיל להשתמש בו. פולימר סוף סוף מוכן לפרודקשן, חודש שעבר הם שחררו את גרסה 1.0, היא הרבה יותר מהירה מהגרסה הקודמת, מהגרסת בטא שלהם, 0.5, והיא גם פשוטה יותר, הם צמצמו את ה-API, הורידו דברים שהעטו את הפריימוורק וסיבכו אותו והיו פחות פופולריים. והכי חשוב זה פרודקשן רדי, אתם יכולים, הם כבר ממליצים להשתמש בו לאפליקציות פרודקשן, נראה גם כמה דוגמאות של זה. נקודה חשובה כאן, אם אתם מחפשים על פולימר בסטאק אוברפלואו טוטוריאלים, תמיד תשימו לב אם זה רלוונטי ל-0.5 או 1.0. ה-API מאוד השתנה בין שתי הגרסאות, המון חומר כבר קיים על 0.5, פחות על 1.0, אז מה שכתוב ב-0.5 לא יעבוד לכם, דוגמאות קוד לא יעבדו לכם עם 1.0, אלמנטים שכתובים עם 0.5 יעבדו לכם, כי Web Components בעצם נותן לנו אינטרפייס לדבר איתם, אז זה לא מעניין אותנו שהם נכתבו עם 0.5, מבחינתנו אנחנו יכולים להשתמש ב-1.0, לעשות להם אימפורט והם יעבדו. אז זהו, אז הנקודה החשובה כאן זה שכל פעם שאתם קוראים על פולימר, תשימו לב אם מדובר ב-0.5 או 1.0, כי זה שתי גרסאות מאוד שונות. אז מה יש לנו בעצם בפולימר? הבטחתי לכם שאני אספר לכם מה זה הסינטקטיק שוגר הנחמד הזה. אז הוא בעצם מאפשר לנו, במקום לכתוב את ה-JavaScript הזה, במקום לרשום את האלמנטים שלנו עם document.register element, שזה בעצם custom elements, ה-API שהוא מוסיף, הוא מאפשר לנו לרשום את האלמנטים עם תגיות, בפולימר 1.0 זה נקרא DOM module, וה-ID זה השם של האלמנט, ובעצם ברגע שאני רשמתי אותו או דרך ה-API או דרך פולימר, אני פשוט יכול להתחיל להשתמש בו ב-HTML שלי, וכל פעם שאני אשתמש בו, אז המתודות שלו יהיו חשופות על האלמנט הזה. אם יש לי איזשהו קונסטרקטור לאלמנט, הוא יקרא, הוא יופעל, והאלמנט הזה בעצם נהיה first class citizen במסמך שלי. נקודה שחשוב לזכור זה של-custom elements תמיד חייב להיות מינוס באמצע. אם אין להם מקף, אז זה שגיאה, נדמה לי document.register element זורק שגיאה ברגע שאין מקף. זה בעצם בשביל למנוע מצב שאנשים יגדירו מלא אלמנטים בשמות כלליים כמו date picker או אני יודע מה, ראוטר, ותהיה התנגשות. הקונבנציה היא שלפני המקף שמים את השם של החברה או איזשהו פריפיקס שהוא יוניקי, ואחרי המקף שמים את השם של האלמנט עצמו. אז זו דוגמה ראשונה של איך בעצם פולימר עוטף לנו את document register element. הוא גם עוטף לנו את הנושא של shadow DOM. בעצם במקום ליצור בעצמנו את ה-shadow DOM, אנחנו יכולים כאן לשים בתוך ה-DOM module template element. פולימר בצורה של קונבנציה יוצר כאן עבור הפרופיל קארד הזה shadow DOM, לוקח את התוכן של הטמפלייט ושם אותו בתוך ה-shadow DOM. אז כמו שאתם רואים זה הרבה יותר נחמד מלהתחיל לכתוב את כל הקוד הזה ב-JavaScript, לפחות לדעתי.
הוא גם יודע לטעון סטיילים שישפיעו רק על האלמנט לתוך ה-Shadow DOM. לא רציתי להביא לכם כאן דוגמה של איך אני יוצר custom element עם Shadow DOM ועם כל ההתייחסות ל-HTML import, זה בערך יוצא 60 שורות. עם פולימר, כמו שאתם רואים, זה יוצא משהו כמו 6 שורות. ה-takeaway מכאן זה ש-Web Components נותנים API'ים שהם מאוד low level, והם לא מצפים שאתם תכתבו מעל ה-API האלה, אלא שפריימוורקים ייתנו לכם דרכים יותר opinionated לאיך אתם מייצרים את ה-custom element שלכם. פולימר עושה את זה, פולימר הוא פריימוורק שנותן לכם דרך דקלרטיבית באמצעות תגיות ולא סקריפט להגדיר custom elements, וככה בעצם נראה ההגדרה של אלמנט בפולימר. זה דוגמה לאלמנט קצת יותר מורכב, שיש לו גם איזשהו behavior, ה-behavior שלו כאן מדגים את הנושא של templating. אפשר בעצם בתוך הטמפלט של האלמנט לשים expression'ים כמו name, וברגע שהאלמנט הזה יעלה אני שם במשתנה name את הערך אורי, ובעצם ה-name הזה יוחלף בטקסט אורי. אם אני אתקן את המשתנה name על האלמנט הזה בהמשך, למשל אם באפליקציה שלי אני אעשה document query selector ואבחר את האלמנט ועל האלמנט עצמו אוסיף נקודה name שווה משה, אז זה יתעדכן גם כאן. תכף גם נראה דוגמה יותר מורכבת, יותר עם אינטראקציה. אז זהו, יש לו גם תמיכה חוץ מהביינדינג שמתעדכן כל הזמן כשהמשתנים על האלמנט מתעדכנים, שהערכים מתעדכנים, יש לו גם תמיכה ב-one time bindings עם סוגריים מרובעים. בפולימר 0.5 היה לו תמיכה ב-expression language שממש היה אפשר לרשום בתוך הסוגריים המסולסלים expression'ים, לקרוא לפונקציות. ב-1.0 הם הורידו את זה, אפשר פשוט לעשות ביינדינגס רק לפרופרטיז של אלמנטים, הרבה יותר פשוט. אתם יכולים לקרוא עוד על איך לעשות איפים וריפיטים בפולימר בלינק הזה, נפרסם גם אחרי הכנס את הלינק למצגת. ובעצם החלק השני המגניב בפולימר הוא האלמנטים שמגיעים איתו. פולימר מגיע עם מנטרה שאומרת there is an element for that. אתם רוצים לעשות קריאות אג'קס, יש אלמנט בשביל זה. אתם רוצים להכניס מפה של גוגל מפס, תשתמשו באלמנט בשביל זה. הרעיון הוא שכל דבר שאתם רוצים, במקום שתצטרכו לקחת jQuery plugins, להתחיל לעטוף אותם וזה, יהיה לכם אלמנט עם API מסודר, שאתם פשוט יכולים לעשות לו אימפורט לעמוד שלכם, ולהתחיל להשתמש בו בלי לשבור את הראש לגבי הפרטי מימוש והפרטים של ה-API. אז זו המנטרה שלהם, ובעצם אתם בטח שואלים את עצמכם, אוקיי, אז איפה כל האלמנטים האלה? והתשובה היא, האלמנט קטלוג. זה פרויקט שהם חשפו לפני חודש, יחד עם פולימר 1.0, והוא מכיל בעצם אסופה של אלמנטים, מסודרים קצת בסגנון של ה-periodic table, של הטבלה של האלמנטים בכימיה. iron elements זה building blocks בסיסיים של אפליקציה, כל מיני ajax, behaviors שחוזרים על עצמם כמו collapsibles, איזשהו מנגנון של routing, בעצם סוג של קומפוננטות שהן פחות ויזואליות, אלא יותר מגדירות התנהגויות, והן שימושיות לכל סוג של אפליקציה. יש את ה-paper elements, שזה בעצם אלמנטים בעיקר של input, בטנים, טקסט בוקסים של material design. יש את Go, שזה Google Web Components, שהם עוטפים API'ים של גוגל, כמו גוגל Maps, Hangouts, יש להם שם כמה API'ים מאוד נחמדים. Gold Elements זה ל-e-commerce, Gold. יש שם API של Credit Card Validation למשל, Credit Card Number. Neon Elements, לא שיחקתי איתם עדיין, הם נותנים כל מיני אנימציות מגניבות. Platinum Elements, כאן העניין מתחיל להיות מעניין.
הם בעצם מביאים לנו פיצ'רים שעוד לא נתמכים בכל הבראוזרים, פיצ'רים שהם bleeding edge, כמו push notifications ותמיכה בעבודה באופליין. והם בעצם מוכנים לשימוש ב-API מאוד פשוט, לא צריך ללמוד את ה-API, רק להכניס את האלמנט וקנפג לו כמה. properties ואפשר להתחיל לקבל push notifications לאפליקציה שלנו למשל, ומולקולס עוטפים third party APIs. אבל למה לדבר? בואו נראה את זה בפעולה. מה אתם אומרים? הווי-פיי יסחור? אנחנו יכולים להיכנס כאן, לבחור נניח Material Design, יש לנו כאן מצד שמאל את כל ה-Paper Elements, ואז אנחנו יכולים נניח ללכת ל-Paper Checkbox, יש לנו כאן את כל הדוקומנטציה שלו, יש לנו גם דמו, וזה בעצם אלמנט שנותן לנו את ה-Checkboxים, ה-Material Design. יש להם כאן פונקציה נחמדה שאני יכול לעבור בין האלמנטים, ובעצם להרכיב לי מעין כזה שופינג קארט, נניח אני יכול לקחת את ה-Paper Input, מסתכל עליו, וואו זה מגניב, אהבתי אותו, אני יכול לעשות Add to Collection, ואז כאן מימין יש לי רשימה של כל האלמנטים שסימנתי, ואני יכול להוריד אותם או בתור קובץ זיפ, או בתור רשימה של פקודות לבאואר, שאיתם אני יכול להתקין את האלמנטים האלה. אינטרפייס מאוד נחמד, ממש מרגיש כאילו אנחנו מטיילים, עושים שופינג. או, שאלת השאלות, האם האינטרפייס כתוב בפולימר, ואם נעשה כאן Inspect Element, אנחנו נראה שבאמת יש כאן, הדבר הזה זה Paper Toolbar, App Sidebar, Iron Selector, אנחנו יכולים לראות שהוא כתוב בפולימר, they eat their own dog food, כמו שאומרים, ובעצם הגוי הזה כתוב בפולימר, לא רק שהוא כתוב בפולימר, אלא גם ב-Iron Elements, אני זוכר שראיתי שיש להם Iron Doc Viewer, שזה האלמנט שהם בעצם משתמשים בו בשביל לרנדר את הדוקומנטציה. הוא יודע לקבל איזשהו דיסקריפטור שאיזשהו כלי מוציא מהסורס קוד, ולייצר את ה-view הזה שאנחנו רואים כאן מצד ימין עם הדוקומנטציה של ה-API. אז לא רק שזה כתוב בפולימר, אלא הם גם חושפים את ה-building log שלהם החוצה. נראה עוד דוגמה אחרונה כאן, יש לנו למשל, נדמה לי גוגל מפס יש כאן, שאפשר לראות אותו, כן. אז גם גוגל מפ, אפשר להוסיף אותו לאפליקציה שלכם בפשטות עם אלמנט. כן, הווי-פיי לא סחב את זה, בסדר. טוב, יהיה לכם למה לחכות לראות בבית, לשחק עוד עם הגוגל מפס ועם שאר האלמנטים. אז זהו, אז בעצם פולימר מגיע לכם עם כל האלמנטים האלה built in, אתם יכולים פשוט להוריד אותם או להתקין אותם עם באואר, לעשות להם import ב-HTML שלכם, and you are ready to go. עוד דבר מגניב שהם שחררו, נקרא פולימר סטארטר קיט, שזה בעצם איזשהו פקאג' שאתם יכולים לעשות לו clone מ-GitHub, או להתקין אותו עם יומן. כמה מכם משתמשים פה ביומן? יפה, אז יש כמה משתמשים ביומן, למי שלא אני ממליץ לבדוק, זה פרויקט נחמד שמאפשר לכם בקלות לעשות scaffolding ולהתחיל פרויקטים חדשים. מי שלא רוצה להסתבך יכול גם פשוט להוריד קובץ זיפ, יש להם כאן גרסה בתור של בגינר, שזה פשוט קובץ זיפ עם הכל מוכן, זורקים אותו לווב סרבר והוא עובד. הגרסה יותר מתקדמת, פשוט צריך לעשות npm install, power install ברגע שאתם מורידים אותה, ובעצם ברגע שהורדתם את זה, יש לי כאן ספרייה עם הפולימר סטארטר קיט פתוח, ברגע שהורדתם אותו והתקנתם אותו, כל מה שאתם צריכים לעשות זה לרשום gulp serve, והוא כבר מריץ לכם שרת עם live reload, קח לו עוד איזה שנייה לפתוח את זה. מי שלא מכיר את gulp, אז יש עכשיו הרצאה במקביל שמדברת על gulp. ראיתי כאן בחור נחמד עם מצלמה, אז אני משער שההרצאות מוקלטות, תוכלו אחרי זה בבית גם להסתכל מה זה gulp. אוקיי, אני רואה שהוא מעולה, שהוא נפתח לנו כאן,
אז זה בעצם הדמו אפ שמגיע עם הפולימר סטארטר קיט. אתם יכולים לראות שיש פה איזשהו נביגיישן בסיסי, יש בו קצת material design, ויש כאן איזשהו קטע של אינטראקטיביות. סיפרתי לכם שיש את הנושא של הביינדינג, אז בעצם כאן זה דוגמה לנושא של הביינדינג. אתם יכולים לראות כאן נשים כאן איזה new line. אתם יכולים לראות כאן את הקוד של האזור הזה, של האלמנט הזה שמציג את הגריטינג. בעצם יש כאן את הספן שהוא bound להציג את הגריטינג, זה בתוך ה-H1, זה בעצם מה שאתם רואים כאן מימין. עכשיו הוא יעשה לי refresh. וכאן יש את האינפוט שהוא מחובר למשתנה גריטינג בשיטה של two-way bindings. זה אומר שכל פעם שמישהו מעדכן את המשתנה גריטינג, הערך של האינפוט מתעדכן, וכל פעם שהערך של האינפוט מתעדכן, אז המשתנה נתעדכן. אם ניקח, נשים כאן לידו עוד אינפוט, נראה שהם באמת מחוברים אחד לשני. עכשיו בעצם היופי של פולימר זה שאנחנו יכולים בקלות להחליף את האינפוט הזה באימפלמנטציה אחרת של אינפוט אלמנט. למשל, אם אני רוצה להכניס לו material design, אני יכול להשתמש בפייפר אינפוט שראינו אותו קודם. בשביל לעשות את זה, אני פשוט אוסיף, במקרה הזה יש לי כבר בבאואר JSON, כי זה מגיע עם הדמו פרויקט, אבל אני אוסיף את האלמנט הרלוונטי לבאואר כדי להוריד את הסורס קוד שלו, או שאני אביא אותו מהאינטרנט. והדבר השני שאני צריך לעשות, אני צריך לעשות לו אימפורט לתוך הפרויקט שלי. אז אפשר לראות שהם כבר עושים אימפורטים להרבה paper elements, אבל לא לפייפר input. אז אני פשוט עושה אימפורט לפייפר input. אתם יכולים לראות כאן, ככה נראה הסינטקס של HTML import, הכי פשוט בעולם, link rel import, href שווה שם הקובץ שאני עושה לו אימפורט. ועכשיו אני אחזור לאלמנט שלי, ובעצם אני יכול להחליף את אחד האינפוטים בפייפר אינפוט, וצריך לסגור את האלמנט הזה. ב-HTML חוץ מכמה אלמנטים built in חובה לזכור כל אלמנט, אז חשוב לזכור שכל custom element, גם אם אין לו תוכן, חייב להיסגר. ואתם יכולים לראות שהאינפוט הרגיל שהיה לי כאן הוחלף בפייפר אינפוט, יש לו עדיין אותה התנהגות. אפשר גם להוסיף לו לייבל, שזה פרופרטי שפייפר אינפוט תומך בו, ואז הוא מופיע מעליו. אז זהו, זה דמו מהיר לאיך אתם יכולים להתחיל ממש להוריד את הסטארטר הזה, להתחיל לשחק איתו. יש לו בפנים כבר מנגנון של ראוטינג מובנה שאתם יכולים לראות אותו מוגדר בקובץ ראוטינג. אתם יכולים להוסיף עמודים, להתחיל להכניס כל מיני אלמנטים ובעצם לחוות את חוויית הפולימר הראשונה שלכם. ההרצאה לא תהיה שלמה אם לא נספר לכם על אנשים אחרים שהשתמשים בפולימר. אז כאן מצד ימין אתם יכולים לראות אפליקציה בשם טופקה. אחת האפליקציות הראשונות שיצאו עם פולימר זה איזשהו כזה קוויז, משחק טריוויה כזה נחמד עם ה-Paper Elements, Material Design, הוא אופן סורס, אתם יכולים למצוא את הסורס שלו עם פולימר 05. שני פרויקטים נוספים שגוגל עשו להם אופן סורס, אחד זה גוגל סנטה טראקר, פרויקט מגניב שעוקב אחרי סנטה כל שנה במסעו לקראת חג המולד. אני לא יודע אם הווי-פיי יסחוב אותו פה, אבל בעצם הכל כתוב עם custom elements, כל ההתנהגויות שאנחנו רואים כאן הם אלמנטים, זה נניח כפתור material design, יש כאן כל מיני משחקים, אני חושב שהם נעולים כי אנחנו צריכים לחכות לדצמבר או משהו כזה כדי שזה ייפתח לנו, אז בינתיים האמיצים שבינינו מוזמנים להסתכל, כל הסורס קוד נמצא בגיטהאב, ובעצם אתם יכולים לראות כאן גם את כל האלמנטים שהם השתמשו בהם, את הקלנדר, קאונטדאון, ויש הרבה אלמנטים שהם הביאו מהאלמנט קולקשן,
שני הפרויקטים האלה זה בעצם עם פולימר 0.5, עדיין אין פרויקטים גדולים של 1.0 בפרודקשן, כי כאמור הוא שוחרר רק לפני שבועות ספורים. ויש את האתר המגניב הזה, Built with Polymer, שבו אתם יכולים למצוא מלא אתרים, זה אחד המגניבים הדשבורד הזה, אתם יכולים למצוא מלא אתרים שמשתמשים בפולימר בפרודקשן ודמואים, הוא מתעדכן בקצב של איזה דוגמה אחת לחודש, עדיין זה נחמד לראות, זה אחד הדשבורדים המגניבים, זה נראה לי סוכנות לקריאייטיב או משהו כזה שחיברו מלא חיישנים במשרד, אז אתם יכולים לראות כמה מים הם שתו היום, מתעדכן בזמן אמת, כמה צעדו על המדרגות, כמה פעמים ביקרו בשירותים, וזה אכן בנוי בפולימר, ככה הם טוענים, האמת שעוד לא הסתכלתי על הסורס, אבל כן, אתם יכולים לראות שממש כל אחד מאלה זה קומפוננטה משל עצמה, עם shadow דום נחמד כזה, אני מניח שמאחורי הקלעים יש להם איזה קנבס או משהו כזה שהם מציירים עליו. בקיצור, יש לכם דברים מגניבים להסתכל עליהם בבית, אז זה מה שבנוי עם פולימר. ונראה אתכם אונליין, תתחילו להשתמש בפולימר, תנו פידבק, מקווה שנהנתם.